לא, יש יקום אחר שבו זה יותר מסובך, שאם שופכים זה יוצא ספר, ואם הקלידים לא יוצא, זה יותר מסובך. שזה משהו הרבה יותר קשור באיזשהו קסם כזה. לא, זה קסם בעיניך, כי אתה לא רגיל לזה. אבל אם אתה... כל מה שאני בא להגיד שכל החוקיות... רגע, שנייה, כל מה שאני בא להגיד שכל החוקיות של הטבע, אין לה משמעות אחרי שאתה מבין את זה, ובמקרה, מי שקצת יקרא ספרי פיזיקה למתקדמים, את הפילוסופיה של הפיזיקה, יראה שיש דברים שמתקרבים לקו החשיבה שהסברתי. לדוגמה, אם המדע אומר שחוקי הפיזיקה נוצרו בשלב כלשהו, והמדע בו זמנית אומר שלפני המפץ הגדול היו עוד אינסוף יקומים מקבילים שהם טועים, אבל נניח שזה נכון, הקונספט של הרעיונות האלה בעצם אומר שכל חוקי הפיזיקה אפשריים קיימים בכל מקום בכל זמן, אז במילה אין שום משמעות לחוקי הפיזיקה שלך, ואז לא שאב לשאול למה חוקי הפיזיקה הם ככה ולא אחרת. יש את כל הווריאציות. עכשיו, מה ההבדל ביני לבינכם? בעיקרון, כי כשאנחנו קראנו את זה בספר, כי בספר קראנו, כבר למדנו שיש את כל האופציות בכל מקום בכל זמן. קראנו את זה. אבל כשקראנו, אז כל אחד קרא את זה, כן, זה כתוב, נכון? מעניין. אבל זה באמת ככה. זה לא כתוב שזה ככה, זה ככה. מה זה אומר לנו? אני לא מבין. זה ההבדל בין אם אתה קורא וקורא, או אם אתה באמת מתבונן, רגע, מה קורה פה? זה באמת ככה? כי הרעיון הזה שנשמע לכם חדש במרכאות, קודם כל אמרתי אותו כמה פעמים, אבל דבר נוסף, למדנו אותו ביחד עם כל התהליך, איך להבין את זה, איך להגיע לזה, שהמהות וצורה זה אחד, המחויב אפשרי זה אחד, הכל למדנו. למדנו. עכשיו, מה שאני בא לומר בעצם, שצריך להתבונן בזה, ככל שהתבוננות יותר חזקה, ככה בעצם אתה מבין שאתה לא צריך לקחת אקסטזי. נכון. אתה מבין שהכל משתנה מאליו. נכון, אתה מבין. לא יודע אם אקסטזה, אין משמעות לאקסטזה. תמיד אתה יודע שלעשות דברים יקרום אליהם. מה שאני בא להגיד, שמה שאני מוכר, זה יותר טוב מכל סם אחר שאתה יכול לדמיין אותו אי פעם. כי מה שאני נותן לך, זה דברים שהמוח שלך לא יכול לדמיין אותם, אפילו לא תחת השפעת סמים. אז אתה אומר, דברים קורים מאליהם? כאילו המוח שלך מוגבל למשהו מסוים. תן לו את כל הסמים, הוא ידמיין עד גבול מסוים. מה שאני נותן לך, תוכל לדמיין מעבר לגבול שכל הסמים נותן לך לדמיין. אז מה שאתה אומר זה שלא צריך להתאמץ, שכאילו הכל קורה מאליו? לא. גם. שום דבר לא קורה מאליו, כי הכל כבר קיים. זה לא קורה מאליו. אז מה צריך להפעיל את כוח המחשבה? לא. אתה צריך להבין שהכל קיים, ושבו זמנית גם לא הכל קיים, אלא יש רק יקום אחד. איך הכל בעוד זמנית זה גם וגם? יש פרספקטיבה של אחרי בריאת העולם, שאנחנו נמצאים אחרי המפץ הגדול, שבו יש את זה ואין את זה. יש שמש ואין שני שמש. אז אנחנו צריכים לחזור אחורה ול... אתה צריך להבין שיש גם משהו נוסף. עכשיו מי שחשוב טיפה בהיגיון, לפני המפץ הגדול, היה שייך לומר שיש שמש אחת ופה אין שמש? לא. לא, עכשיו. אבל הדבר שהיה לפני המפץ הגדול, הוא קיים גם עכשיו. כי המהות של לפני המפץ הגדול היא זו שמהווה את המקום והזמן שלנו. זאת אומרת שבמהות של מרחב המקום שלנו, יש כרגע בדיוק את מה שהיה לפני המפץ הגדול. עכשיו אתה תבחר, אתה רוצה פה או פה. איך אתה? בהבנה, שאתה מבין את זה, אז אתה יכול להיות שם. אם אתה לא חושב על זה, אתה לא יכול להיות שם. אבל אם אתה מתבונן רגע מה היה לפני, איך היה, איך נוצר השינוי. עכשיו, המחשבה שאומרת לך שמהמפץ נוצר עולם, וקודם היה מפץ, ועכשיו יש עולם, לא נותנת לך לחזור אחורה. אתה שומע? המחשבה שאומרת לך שקודם היה מפץ, שקודם היה כלום ועכשיו יש משהו, היא לא נותנת לך לחזור אחורה. בחוויה, אתה לא יכול בחוויה לחזור על האחד. כן, כי אתה כאילו אומר, קודם היה ככה, ועכשיו יש ככה. אבל יש הבנה שאומרת, עכשיו זה ככה. עכשיו יש לנו רובד אחד של מציאות, אבל בו זמנית זה אחד. ויש הבנה נוספת שאומרת שזה אחד אחד. דוגמה, קחו את מה שהיה לפני המפץ הגדול, את מה שהיה אחרי. יש כאלה שאומרים, נכון שפעם לא היה חוקי פיזיקה כאלה, אבל זה הפעם, עכשיו זה אחרת. זה נקרא אנשים מסכנים. איך הפעם, זה לפני 14 מיליארד שנה, מה אתה מדבר בכלל? אנחנו עכשיו בעולם חדש. זה בן אדם מאוד זקן. אומר, יפה. יש בן אדם יותר צעיר שאומר, לא, כרגע, מתוך הכלום, כרגע נוצר, בדיוק מה שאמרתי לך על הרצף. יש בן אדם אומר, זה סיבה תוצאה. אני מסכים איתך שהתחלנו באחד, אבל הגענו לנפרד. יש בן אדם אומר, לא, זה לא המשך מהקודם, זה עכשיו נוצר מתוך האחד.
לפני אלפית השנייה היה פה הכל. עכשיו, זה טיק טק, אתה חוזר אחורה. יש הבנה נוספת שאומרת, שאין הבדל ביניהם. זה בדיוק מה שאמרתי לך אתמול, זה בדיוק מקפיל. שהבנה אחת אומרת לסיבת הוצאה, הבנה שנייה אומרת זה נוצר עכשיו, הבנה שלישית אומרת אין הבדל ביניהם, זה בכלל אחד הכל. ועכשיו אנחנו עושים הפסקה.